שלום לכם, צופים יקרים, שבת שלום, שבת פרשת כי תבוא. הנושא שלנו היום יהיה מידך נתנו לך. זאת אומרת, אם אנחנו נותנים משהו לקדוש ברוך הוא, מחזירים לו את מה שהוא נתן לנו. כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. פרשה זו פותחת פרשת ביכורים. לתת לקדוש ברוך הוא. אנחנו נותנים את הביקורים לשם שמיים. אז בוא נפתח. ולקח הכהן נתנה מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוהיך. מפוש והניחו. לפני ההנחה יש תנופה. ואחר כך מניחים. אז זה לא עוד פעם אחת. פעם שנייה. וענית אותה רמי עובד אבי, ובסוף, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי אדמה שנתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוהיך, והשתחווית. עוד פעם והנחתו, זאת אומרת, נופה פעם שנייה. הראשונה עם הכהן, השנייה בלעדי הכהן. מה פירוש פעולת התנופה? מה עושה פעולת התנופה? אז קודם כל, איך מניפים לארבע רוחות העולם? מעלה ומטה, מוליך ומביא, מעלה ומוריד. כמו שאנחנו עושים עם הלולב בחג הסוכות. מה עושה פעולת התנופה? את זה נלמד מפרשת בעלותך. שם כתוב, והקרבת את הלוויים לפני השם, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים, הם מייפים את כוחם, אחר כך והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני השם מעד בני ישראל. הנה תנופה ראשונה. אחר כך, והעמדת את הלוויים לפני אהרון ולפני בניו, ונפת אותם תנופה להשם. תנופה שנייה. ואז הבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל, להבדיל אותם משם, והיו לי הלוויים. והיו לי. כלומר, זה תהליך העברת הלוויים מבני ישראל אל בורא עולם. וזה נעשה על ידי שתי תנופות. ואיפה יש רמז? לשתי התנופות האלה. בהמשך, כי נתונים נתונים הם מעלים מתוך בני ישראל. כך מתבטא הקדוש ברוך הוא. מה זה נתונים נתונים? תנופה כפולה. ומדוע צריך תנופה כפולה? כשאדם נותן משהו למישהו, הוא צריך לעבור שתי פעולות. עקירה והנחה. קודם כל, הוא צריך להתרגל שהוא מוציא את זה ברשותו. זה נקרא עקירה. אחר מכן, לתת את זה למי שאתה נותן את זה. עם ישראל צריך להתרגל לעובדה שהלוויים הם לא שלו, או לא ברשותו, אז זה העקירה, ואחר כך להעביר אותם לרשות שמיים. אז זו פעולת התנופה והתנופה הכפולה. כך גם כן בביקורים. כשאתה מביא ביקורים לפני השם, אתה צריך לעשות קודם כל פעולה ראשונה של תנופה, שמשמעותה עקירה מרשותך, ואחר כך, להניף, לתת את זה לקדוש ברוך הוא. מדוע אנחנו מוליכים ומביאים לארבע רוחות את העולם, למעלה ולמטה? על זה הגמרא אומרת במסכת סוכה. מוליך ומביא למי שארבע רוחות שלו, מעלה ומוריד למי ששמיים וארץ שלו. אין כאן רק פעולת הודעה למי, אלא זו נתינה למי שארבע רוחות העולם שלו. כלומר, כשאתה רוצה לתת לקדוש ברוך הוא, באיזה מקום הוא נמצא? שאתה נותן לו, הוא נמצא בכל מקום. אז להראות שהוא נמצא בכל מקום, אתה מניף את זה לארבע רוחות העולם, וגם מעלה ומטה, ואז אתה מסמל בזה שהקדוש הוא נמצא בכל המקומות האלה, זה נקרא לתת להשם. אז זו פעולת הביקורים, זו פעולת הנתינה, זו פעולת התנופה, הכל ברור. בא רבי אלעזר איש בר דותא במסכת אבות, פרק ג' שנה ז', הוא אומר כך, רבי אלעזר איש בר דותא אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, של הקדוש ברוך הוא. וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך, זה הכותרת של השיחה שלו. אז מה הוסיף רבי אלעזר איש בר דותא על הפסוק? נגיד את הפסוק וזהו, מה זה רבי אלעזר איש בר דותא אומר? מה בעצם הוא אומר בשמו?
ומה בשם דוד המלך. אז יש כאן הבדל קטן. בתהילים, בשמואל נאמר, כי ממך הכל, ומידך נתנו לך, כלומר, אתה משאיל לנו, אתה מפקיד בידינו. אנחנו נותנים לך את מה ששייך לך. זה לא היה ברשותנו אף פעם, תמיד זה שלך. אבל רבי יזר ישבת אותו אומר משהו אחר. תן לו משלו, שאתה בשלך שלו. יש רגע שזה נחשב שלך, ואחר כך זה הופך להיות שלו. כלומר, יש רגע של בעלות. אז זה הרבה יותר משמעותי כשאתה נותן משהו משלך, לעומת שאתה מחזיר משכון או פיקדון. יש איזושהי מראית עין שזה שלך. בסדר. בואו נעבור ללולב חג הסוכות. כתוב, לקחתם לכם משלכם. לא יוצאים ידי חובה, לא בלולב שאול ולא בלולב גזול. זה לא שלך, שקנית אותו בכספך, שנחשב שלך, קיבלת אותו למתנה לשלך. ביום השני אפשר גם שאול. כעת, כשאנחנו אומרים, ביום הראשון צריך להיות שלך, איך אתה יכול לתת למישהו אחר גם כן ליטול לולב? על ידי זה שאתה נותן לו מתנה על מנת להחזיר. איך אפשר לתת מתנה על מנת להחזיר? אנחנו אומרים, היסוד המשפטי הוא, יש פה תנאי, התנאי הוא חיצוני. כאשר מתקיים התנאי, אז מתקיים גם המקח, הפעולה. אני נותן לו מתנה, ויש תנאי בצידו, התנאי הוא חיצוני. אבל כדי שיתיישב על הלב, איך אפשר לתת מתנה כשהתנאי עוקר את המתנה כולה? אז איך נבין את העניין הזה? וחוץ מזה, אדם שואל את עצמו שאלה, כיוון שהגביהו יצא בו, הגבעת את הלולב, יצאת ידי חובה. אז אם כן, 5 ימים אתה הולך ופוסל לולבים ואתרוגים, כדי שברגע אחד, זהו, יצאת ידי חובה. התשובה היא, אתה עובד כל כך הרבה כדי לתת לקדוש ברוך הוא. את מה? את הלולב, שהוא הגזע היפה ביותר, את האתרוג, שהוא הפרי היפה ביותר, את ההדס, שהוא הענף היפה ביותר, ואת הרעש המים. אתה מביא את כל היופי הזה לקדוש ברוך הוא, שבח ארץ ישראל, נותן לו אותו מתנה לקדוש ברוך הוא. אז אחרי שאתה נותן, כבר אין מה לתת, נתת, זה כבר לא שלך. אז מה פירוש מתנה ענת להחזיר? ואם אחרי שנתת לקדוש ברוך הוא, איך אתה יכול לתת עכשיו לחבר שלך במתנה ענת להחזיר? זה כבר לא שלך? התשובה היא, כל העולם כולו זה מתנה על מנת להחזיר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו להשתמש בעולם, נתן לנו את התחושה שהעולם הזה הוא שלנו, שהרכוש שלנו, כדי שנחזיר לו את זה ונרגיש טוב עם זה שאנחנו נותנים לו משלנו. זה מתנה על מנת להחזיר. אז גם הלולב ביום ראשון הוא לא שלך באמת, הוא של בורא עולם, שאתה ושלך שלו. אבל הוא נותן לך את התחושה שזה שלך, כדי שתוכל להחזיר ויחשב לך כזכות. ואחרי שהחזרת, הקדוש ברוך הוא נותן לך עוד פעם את זה, ועכשיו שהכרת שזה שלי והחזרת לי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך את זה ששלך, תוכל לתת אותו גם למישהו אחר, במתנה על מנת להחזיר, ותיתן לשלישי מתנה על מנת להחזיר, ולרביעי מתנה על מנת להחזיר. אז נמצא שכל מה ששאלנו, מה זה מתנה על מנת להחזיר, מתברר שכל המציאות כולה, כל מה שיש לנו, זה מתנה על מנת להחזיר לקדוש ברוך הוא. ממה שהם ירשתנו. לכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך, שבת שלום לכם ולהשתמע.